לי אשדוד 50 שנה. בסדר. כי הוא הולך על המשאית. מפש, מפש. סבבה? זה רק היום או מה? בדרך? מה זה, המחסור? כן. כל הזמן. יש לנו דילמה קשה ומהותית בעיר שכם בין הרצון לאפשר לפלסטינאים מסחר ותנועה חופשית ובין הרצון למנוע טרור שמיוצר ומאורגן ומבקש לצאת החוצה מהעיר הזאת כל הזמן. לאחרונה, מכיוון שהצלחנו להתגבר על חלק מתשתיות הטרור, החלטנו לפתוח את מתג 3, או כפי שזה נקרא בשפה המקומית מחסום או מעבר עין בידן, כדי לאפשר תנועה חופשית וטובה יותר של סחורות ואנוש בין הבקעה שהיא אסם התבואה של העיר לבין העיר עצמה. הדבר הזה עשוי לאפשר מחירי ירקות, מחירי פירות והוזלה של עלות הדלק בתוך העיר שכם, ובשורה התחתונה בצורה ישירה וברורה לשפר את איכות החיים של התושבים. חשוב לומר ולהזהיר שאם אנחנו נמצא בעיקר על בסיס מודיעין שיש בכוונת ארגוני הטרור לנצל את הרצון הטוב הזה, לנצל את המעבר הזה כדי להעביר דרכו מחבלים, חגורות, כמו שנעשה בעבר, נאלץ שוב לבוא ולסגור את המחסום הזה ואת המעבר הזה ולא לאפשר את אותה רווחה שאנחנו כל כך מחפשים לטובת תושבי העיר הזאת.